מה שלומכם? אצלי הכל בסדר. היום אחותי חוגגת יום הולדת. תגידו לה מזל טוב. אם תגידי מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. זאתי אחותי הקטנה שחוגגת היום 3. תגידו לה מזל טוב. מזל טוב. שלום לכולם. אני בסדר גמור. וכמו שאמרתי לכם, היא חוגגת יום הולדת 3 וקוראים לה איבוש. איבוש, תגידי להם שלום. שלום. ושעכשיו את הולכת לישון. להגיד להם שלום. ולילה טוב. לילה טוב. חברים, תגידי להם לילה טוב חברים יפים. לילה טוב חברים יפים. יופי. ויאללה, בואו נתחיל את היום שלנו, שגרת הבוקר שלנו. מחר תראו אותה. להתראות.